אוקיי, אז למדנו על משתנים, והשתמשנו בפקודת סט כדי להקצות ערך למשתנה, של תחילת השנה שאנחנו בעצם קוראים ממנה, יכול לשמש למשל גם כשרוצים להכיל נניח אחוז מע"מ מסוים, נניח שההזמנות שלנו לא כוללות מע"מ, אנחנו רוצים להוסיף מע"מ, אז אני עושה נגיד V ו"ט שווה 1.17, זאת אומרת, זה הפקטור שאני צריך להכפיל כדי לקבל מע"מ של 17, ואני בעצם אוסיף, נגיד, לא משנה כרגע, בפרייס כפול, אותו דבר, מה שלמדנו, סימן דולר, ו-V ו"ט, בסדר? וזה ייתן לי את המחיר כולל המע"מ. ויש פקודה אחרת שהזכרנו שזה פקודת לט. בסדר? לט בעצם מאפשר לה להשתמש בפונקציה. נניח שאני רוצה את הנתונים לקרוא לא משנה מסוימת, אלא מתאריך מסוים, לא from year, אלא from date, אז הכי נוח יהיה במקרה הזה להשתמש בעצם בלט, ו-v from date, ויש לנו פונקציה, ולכן אני צריך את פקודת לט, שמייצרת לי תאריך לפי שנה, חודש ויום, נקראת make date, נעביר קודם את השנה, נגיד שאני רוצה מ-2013, ואז החודש נגיד השישי, ובא לי על התאריך ה-15. אז זה בעצם יוצר לי משתנה בשל V-From Date, שכולל את התאריך ה-15 לשישי, 2013, בעזרת פונקציית Make Date. עכשיו אני לוקח את ה-From Date הזה, ובמקום מה שעשיתי פה, אני בעצם אומר שה-Order Date עצמו גדול שווה, מהמשתנה החדש שעשיתי, V-From Date, בוא נריץ, הוא לא אהב משהו, אוקיי, יכול להיות שהוא רוצה שנעטוף את זה גם באיזשהו מספר, פונקציית מספר, בוא ננסה, בעצם הוא כנראה לא יודע לאכול את זה כל כך לתאריך, אז תמיד אפשר להעביר לו את זה כמספר, בוא נראה שזה עוזר, אוקיי, זה עזר, ועכשיו אם אני אבוא לתאריכים שלי, אתם רואים שבעצם התאריך הראשון זה ה-16 לשישי, כנראה לא היה לו מה-15, זה עושה מה-16 לשישי, כי הגדרנו שאנחנו רוצים כל מה שגדול מה-15 לשישי. זה עבד. עכשיו משתנים בעצם, הזמינים לנו גם בתצוגה, לא רק בשכבת הסקריפט, והם מאוד מאוד שימושיים בתצוגה, כשאנחנו רוצים לעשות מודלים דינמיים. זאת אומרת שלא תמיד הגרף יציג לפי, לא יודע מה, הכנסות לפי שנה, הכנסות לפי לקוח. אני רוצה לאפשר למשתמש קצת לשחק עם זה, או לשחק עם כל מיני דברים אחרים, אני אדגים את זה בעזרת סליידר. נניח שאני רוצה לעשות פה גרף של טופ 10, אני מחק את כל מה שעשינו, נעשה גרף מסוג בר, אני רוצה נגיד לראות מי הלקוחות הכי מובילים שלי, וכדי מנשן אני אביא את הקסטומר, וכמדד אני אקח את נגיד amount, שם. הקסטומר זה לא טוב, כי אז השתמשנו בו רק להחזרות, בוא ניקח את הקומפני אולי, כן, סבבה. אוקיי, אז יש לי את החברות המובילות. בסדר, ואני לא רוצה את כל החברות מהגדול והקטן, אני רוצה רק את הטופ 10, אז יש לי פה אופציה, בדאטה, מקום no limitation, אני בוחר exact value ו-10. סליחה, לא זאת ואני הוא fixed number. הנה, הוא כבר שם לי את ה-10, ואני רוצה בלי others, אז יש לי פה את הטופ 10. הכל טוב ויפה. ומה אם אני רוצה לתת למשתמש להחליט כמה הוא ירצה לראות? לא רק 10, אולי הוא רוצה 5, אולי הוא רוצה 7. אז פה אנחנו בעצם מוסיפים משתנה. והמשתמש יכול לשחק עם הערך של המשתנה, והגרף יהיה מבוסס על אותו משתנה. עכשיו, קודם כל חשוב לדעת שהמשתנים שיצרנו נמצאים פה ב-Variables, עוד פעם אני אראה בכפתור הקטן הזה, וזה שתי המשתנים שעבדנו איתם, ו-from year ו-from date שהפך למספר, ואנחנו בעצם רוצים ליצור משתנה, אני יכול ליצור אותו פה בתצוגה, create new, ואני קורא לו v top, ואני אשים בו 10 כברירת מחדל, בסדר? עכשיו בעצם כשאני בא ל-fixed number 10, במקום 10 אני אומר לו לא, אני רוצה שתשתמש במשתנה v top. עכשיו אין הבדל, בסדר? כי זה 10, כמובן שאם אני אשנה את זה פה, זה ישתנה, אבל זה לא מה שרציתי, כי זה ישתנה ל-5, אני רוצה אפשרות למשתמש לשלוט, וזה לא להיכנס להגדרת המשתנים.
אז אני עושה אובייקט סליידר, זה אובייקט שאפשר להוריד אותו כאקסטנשן, כהרחבה לאובייקטים הקיימים. פה, מסוג variable, זה משהו שהתקנתי לפני כן, ואני אומר שהוא מוסס על המשתנה vtop, והסוג שלו זה סליידר, ואני אגיד לו שהערכים הם בין, נגיד, 5 ל-15. אוקיי. בסדר. עכשיו מה שנשאר לי זה להגיד, זה בסדר, זה כבר קיים. עכשיו, תשימו לב שאם אני משחק עם זה, בעצם המספר הערכים, מספר הברים בטבלה משתנה. כי לפי המשתנה שהמשתמש משחק עם זה, מה שקורה בעצם כשהמשתמש גורר